רדיו קול אחר. שלום טל. אהלן אהלן. מה העניינים? מה קורה? מה איתך? הכל מצוין. אז ככה, איך המרגש לפני הסיבוב ההופעות? אתה מתרגש וזה, יש כבר לחץ, מתח? את האמת שהסיבוב ההופעות הוא לא כזה, הוא לא חודש הבא, אבל הוא יהיה באוגוסט, בספטמבר, אוקטובר. אוקיי. זה משהו שאני עובד עליו כבר לא מעט זמן, וזה כיף, זה מאוד כיף, כי זה לא סתם סיבוב ההופעות, זה בא בעקבות עם איפי, עם מיני אלבום שאני עושה. זה משהו שאני עובד עליו כבר 4 חודשים. זה פרויקט די גדול לעשות גם סיופות, גם איזי, וזה המון השקעה, המון המון זמן. זה לא פעם ראשונה שאני עושה דבר כזה. יש משהו שמעניין אותי, כי בכתבה שעלתה לך בצינור, אמרת שיש לך תסמונת טורט. איך ההרגשה על הבמה? זה מחמיר, זה פתאום נעלם, או כמו אנשים שנגיד הם... לא, אז זה קצת מצחיק, כי כאילו, אני לא חושב שיש איזשהו סרטון שלי אי פעם, ואני מנגן כבר מגיל 12, בגיל 15 כבר התחלתי להופיע בעולם. לא חושב שיש איזשהו סרטון שלי שהיה לי טיקים על הבמה או משהו כזה. אבל בסך הכל, על הבמה מרגש מדהים. זה מרגש מאוד מדהים, כי... מוזיקה מרפק. אני אוהב לקרוא לדברים האלה הופעות, כי אני בדרך כלל אני לא עושה את מה שכל, אפשר להגיד, די-ג'י סרגיל עושה. אני מנגן מוזיקה שלי, מוזיקה שאני עבדתי, עובד עליה ו... מוזיקה שגם נורא מוצלחת. אנחנו מדברים פה על עשרות מיליונים של צפיות. לגמרי. כן, זה משהו שבניתי כבר המון המון זמן. זה תהליך שלקח המון המון זמן, זה משהו שאני מאוד שמח לגביו. לא פיפיתי. לא חלמת על דבר כזה, נכון? לא, אני סך הכל רציתי לעשות מוזיקה ולהגשים את עצמי בקטע היצירתי. זה שזה התפרץ והגיע לאט לאט למקומות כאלה גדולים, כמו להופיע בכל העולם ולעשות פורים. ממתי ידעת שמוזיקה זו הדרך שלך? את האמת שבגיל 8 התחלתי כבר, כאילו ראתי קצת התוכנה, אבל מגיל מאוד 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 צעיר, בוא נגיד, מאז שנולדתי, תמיד הייתה מוזיקה בבית, אבא שמע רוק והיפ-הופ. אמא שמעה דברים קצת מ-MTV, אז זה מאוד איזן אותי, זה למה היום אני גם עושה המון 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 סגנונות, אני עושה כל סגנון מוזיקלי שרק אפשר לראות עליו, אז אני תמיד מכוון לעוד ולהיות יותר מפותח, לעשות דברים יותר מעניינים, דברים שעוד לא עשו לפניי. האמת שבהחלט לא עשו לפניך, ואנחנו כבר שומעים אחד מהדברים הממש מעניינים האלה. אתה מזהה? כן, די תומי. יפה. הוא זיהה, חברים. כפיים לאומן. ענק. תודה רבה, טל. המון בהצלחה. אנחנו שמים עליך עין ואנחנו הולכים לסבור פה. רדיו קול אחר.